פרשת ויחי, עליית חמישי. גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעד הנמלך, נפתלי איילה שלוחה, הנותן עם רישה אפר, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי אשור, וימררו ורבום, ויסתמו בעלי חיצים, ותשב באיתן קשתו, ויפוזו זרועי ידיו מדי אוויר יעקב, משם רועה אבן ישראל מאל אביך, ועזרקה ואת שדי ויברכך, ברכות שמיים מעל, ברכות תהום רובץ תחת, ברכות שדיים ורחם, ברכות אביך גברו על ברכות הוריי, עד תאוות גבעות עולם תהיינה לראש יוסף, ולקודקוד נזיריך.